הכל כבר היה ערוך ומוכן הבוקר לחנוכה המיוחלת של קו הרכבת החדש בין ראשון לציון, חולון, בת ים ותל אביב. שר התחבורה התייצב במועד, ראשי הערים טפטפו בזה אחר זה, אלא שלאחר שעה התברר כי במקום חסרה רק אורחת אחת חשובה, הרכבת. מתברר כי ועד העובדים של רכבת ישראל מנע בגופו את יציאת הרכבת מתחנת ההגנה שבדרום תל אביב, כאשר העובדים ירדו אל המסילה וחסמו את הרכבת מלצאת אל התחנה. זאת, למרות החלטת בית הדין לעבודה אמש, אשר הורה לעובדים להפסיק את העיצומים ולפתוח את הקו. הרכבת היא לא רכוש פרטי שלי, ולא של הנהלת הרכבת ולא של עובדי הרכבת. היא שייכת לסריק הזאת. ומי שמנע ממנה להגיע, פוגע באזרחי מדינת ישראל, ועל כך תהיה תגובה קשה, משמעותית, שתשנה את המציאות הזאת שאיזושהי חבורה, הייתי אומר כנופיה, אוחזת בעצם, ומונעת שירות מהציבור. אני הנחיתי את ההנהלה לנקוט בכל הצעדים, מתלונות, התביעות, אישיות כנגד אותם עובדים שמנעו עכשיו מהרכבת לצאת במוסך בלוד. אני שמח ששופטת בית המשפט, בית הדין לעבודה בתל אביב, הבינה היטב את הדברים, הבהירה היטב את הדברים. הממשלה רשאית לקבוע מדיניות, עובדים רשאים להיאבק כנגד פגיעה בזכויות האמיתיות שלהם ולא נגד דברים דמיוניים שהם ממציאים. יש כאן מאבק לא ברור, מאבק שלא ברור לי נגד מה הוא בכלל, כי לא הולכים לפגוע בעובדי הרכבת, הולכים לקלוט עוד עובדים. ובמאבק העקרוני הזה אנחנו לא יכולים להפסיד משום שאני מייצג את הציבור. אני חייב להגיד לכם שאני כבר ותיק בעסק, דבר כזה עוד לא ראיתי. זה פשוט פגיעה שיטתית קיצונית בציבור. על מנת לשמר כוח. קו הרכבת בין ראשון לציון לתל אביב אמור היה לחנך הבוקר באיחור של כשנתיים לאחר לא פחות משבע שנות עבודה. תחנה גדולה, תחנה מודרנית, יש בה את כל האלמנטים שקיימים בתחנות המודרניות יותר. כמו שאתם רואים יש פה מסך טאץ', מסך מאוד חדיש, ידידותי, מהיר. זה ההתקן שבעצם מאפשר פתיחה של השער ללא הכנסת הכרטיס, אני פשוט מניח פה. קו אמור להסיע כ3.5 מיליון נוסעים מדי שנה, 5,000 נוסעים מדי יום, בין 6 תחנות אשר ימוקמו בראשון לציון, בת ים, חולון, צומת חולון ותל אביב. מדובר ב9 קילומטרים של מסילה אשר הונחו במשך 7 שנים בעלות של כמיליארד שקל ועתידים לענות על הביקוש הרב לנסיעות מדרום טרופולין תל אביב לעיר תל אביב עצמה. הקו יאפשר נסיעה בת 10 דקות בממוצע מלב תל אביב ועד לחולון ונסיעה של 18 דקות מתל אביב לראשון לציון. בחודש ינואר 2012 ייפתח המשכו של הקו עד לבני דרום, יבנה, כאשר משך הנסיעה לאורך הקו כולו יארך כ-28 דקות בממוצע.